עיר, מערות ופרחים. כתבה ריקי זקן. לו הייתה עיר, מערות ופרחים, להסתתר בה כשמוכרחים. להתחבא לזמן מה, לחשוב כיצד קרה ולמה, או לא לחשוב בכלל, שמה. עיר, מערות ופרחים, להסתתר בה כשמוכרחים. להתרכז בשקט, באין מפריע, להקשיב לזמזום הדבורה, אשר מאי שם מגיע. בלי דברים אחרים, עיר מערות ופרחים, שם נחים וחוברים. לו הייתה, היית מבקר בה, גם אתה. האיש והשדה, כתבה ריקי זקן. פגשתי איש נחמד, קצת מוזר, קצת מפוזר. הוא אמר שהפרה לקחה אותו לטייל בשדה, והיא אמרה לו, מומו, היום יפה. כן, ככה לי אמר האיש המוזר, וצעדים לו, קטנים. ואני רוצה לרוץ קדימה, אני רוצה לרוץ מהר, להכיר עוד פרח, ליהנות מהריח, להספיק כמה שיותר. אבל האיש אינו ממהר, עם הפרה שלו, מדבר, היא עוצרת, הוא עוצר, וכשהיא ממשיכה וצועדת, הוא צועד גם כן. לאט לאט, הוא לא ממהר, ואני רוצה לרוץ לאורך ולרוחב, לכבוש את השדה מכל צדדיו. איך הוא באביב? איך הוא בסתיו? ומה מספרים על השדה? חבריו, האם השדה טוב ורחב? השדה מזמין אותי לרוץ, והאיש המוזר אומר, זה מיותר. הפרה לימדה אותו לצעוד בשדה, לאט. הוא אמר, לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. האיש מוזר, קצת מפוזר, בשדה שהוא צועד בו, כל פרח יקר. לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. סלע בנהר, כתבה ריקי זקן.
עם סלע בנהר, היה יודע לדבר. מה לדעתכם? הוא היה אומר. על מה הוא היה? מספר. הכל סביבו זורם, והוא עומד, דומם. למענו תמיד, השמש שמחה, הסלע תמיד, במצב מנוחה. עומד סלע גדול, בנהר זורם, עומד הסלע, דומם. מעליו קוצפים המים, ולרגליו נרגעים. יסודות בנחלים, אותם יודעים רק הסלעים. שב, ספר בשקט את סודך, והסלע ישמור לך. בית על עץ ההזדרכת, כתבה ריקי זקן. אבנה לך בית על עץ ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. אבנה לך בית בין פרחים, שם דבורי הדבש משוחחים עם עץ הצילי ועץ חופשי. ותוכלי להריח המתוק עד בלי קץ, לא תצטרכי יותר להתרוצץ. אבנה לך בית על העץ, עץ ההזדרכת, בין פרחי שלכת. אבנה לך גשר ותמיד יהיה לך מעבר לחצות את הנהר. העלים יחסו אותך ברגע קר, יעלה להפך ניחוח פריחה נהדר. יפלשו אל הבית שאבנה לך על עץ ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. ויש שם גשר צר, תמיד תוכלי לחצות את הנהר. פרפר חורף, כתבה ריקי זקן. שם, על שפת אגם, ליד פרח כחול מושלם. רעש מים על סלעים, עולים, משתוללים את השקט
מגלים. שם, על שפת אגם, פגשתי פרפר, מעופף לו, ושר. ממהר, אינו יכול לשבת, אף לכל כיוון, עם הרוח, עם נשבת. בדרך כלל, כשקר, לא יוצא אף פרפר, בחורף הוא גורם, רק מחכה למחר. ואם קר, על שפת אגם, לא מגיע אדם, גם הוא כמו גולם, בתוך ביתו, נרדם. משקיף מחלון, מדי פעם, האם אפשירו מי אגם? אמר פרפר, אלאה, חייבים להמשיך אלאה, לעוף גבוה, מהר, ומעלה. ולצנוח מפסגת ההר, בקו ישר, אל תוך צוף של פרח, לקוות שהשמש הגיעה לפניך. אמר פרפר, נגיע לפסגת ההר, ומשם כל אחד יפנה לדרכו. ולא נדע מהו הצעד הבא. לא תמיד חם על שפת אגם, אבל המים תמיד זורמים. הלאה, חייבים להמשיך הלאה. לו הכרנו זה את זו בעונה אחרת, לו באותה העונה היית אותי מחבב. היינו עפים מעל הגשר וחוצים את פסגת ההר. אבל הכרתי פרפר חורף, אמיץ ומאושב. מטפס וצונח בקו ישר, והלאה, אף גבוה ומעלה. תנונית ראשונה מאת ריקי זקן. מפסגת אקליפטוס הביט הסנונית על דורון, יושב על ספסל, חולם בוהה ומתחשק לו לישון. וסנונית על פסגת האקליפטוס עומדת, שרה לה דורמי וטרללה, פסול וסיסילה. אדורון ראתה, אמרה לו, הספסל אינו מיטה. עכשיו לא זמן נמנו, מהר קום קום, אחרת לא תראה כלום כלום. דורון מתבונן מעלה, ימינה ושמאלה, מחפש את הסנונית לומר לה שזה נפלא. להקשיב לסנונית המזמרת, החיית מסתתרת.
מחפש דורון, סנונית מזמרת, מרים עיניים לשמיים, מגלה את הצמרת. מטפס ללא היסוס, מגיע לפסגה של עץ האקליפטוס. על ענף מוצא סנונית, והם יושבים שם, מלמעלה, צופים על העולם. וסנונית על פסגת אקליפטוס עומדת שר עלה, דורמי וטרללה, פסול וסיסילה. מר שקט, סיפור לילה טוב, מעט ריקי זקן. כל לילה, בשעה עגולה, מגיע לחדרי, מר שקט, הנפלא. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. מר שקט מגיע לחדר, נגמר יום נפלא, היה יום מעורר. הערב ירד על החדר, מר שקט כאן, הכל בסדר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים. ונרדמים. רק אורות קטנים מתחבאים ומציצים. אורות קטנים מצייצים. ומר שקט נע לו בנחת בחדר, בין צלליות מטייל, ואני מביט בו במיטתי מתגלגל. מתגלגל ימינה, ומר שקט צץ שם. מתגלגל שמאלה, והנה מר שקט, גם שם. שואף ונושף, מר שקט עייף, את ראשי מלטף. והוא אינו יודע לדבר, אז איך זה שבכל זאת? הוא מספר, הוא מספר. נע לו בנחת בחדר, משכיח כל דבר אחר. אין חושך אמיתי, רק אורות קטנים, עוצמים עיניים ונרדמים. לילה טוב.